את מכבי נתניה, מאיר איינשטיין והפרשן גיל לנדאו משדרים את האירועים החשובים במשחק הזה. בר קליפה, זהו רופיני. מסירה טובה לגבי אסור. והעבירה היא של ג'אנו. מחליט צהוב לאבישי ג'אנו. רופיני האיש שמסר את הכדור לעברו של גבי אסור, וז'אנו אל הרגל של גבי אסור. רודריגז עם הכדור החופשי. ולדב דרוך בין הקורות, הנה הכדור עולה, נגיחה וזה מפנים! שער של אבנאים! מכבי אבנה אחת, מכבי נתניה אפס! אנחנו שלוש דקות בתוך המחצית השנייה, אילן אבנאים כובש את השער לזכותה של מכבי אבנה. מכבי נתניה מגבירה את הלחץ, מחפשת את השוויון. בוארון פנוי, מול שמעון פרץ. פקר, בראל, מה יניבו המסירות הללו? הנה ההגבהה של בראל, בוארון עכשיו, מגיע ראשון אל הכדור, רופיני סוגר אותו, הגבהה של בוארון, פקר נוגח, וזה מפנים! אחת אחת! גילארדי חלם, ופקר יצא נזכר. מכבי נתניה מאזנת לאחת אחת, אנחנו בדקה ה-66. בוארון הגיע לעמדה שהוא לא מגיע אליה בדרך כלל במשחק. סיבוב, הרמה על עיוור ונגיחה יפה מאוד ומכוונת של פקר. שיתוף פעולה בין שני סמלים. בר קליפה, מאיר חנוכה, ז'אנו, וחנוכה פוגע עכשיו בז'אנו, ועכשיו מאיר חנוכה יראה את הכרטיס האדום. לפני דקות אחדות הוא ראה את הכרטיס הצהוב לאחר שקרא את קבוצתו של בראל, ועכשיו אחרי הפגיעה הזו באבישי ז'אנו, לדני קורן לא נותרה ברירה אלא לשלוח את מאיר חנוכה מספר 5 אל מחוץ לקווים. הנה פעם נוספת הכניסה של חנוכה בז'אנו. ז'אנו הגיע ראשון אל הכדור, וכאשר כבר הכדור היה במרחק ממנו נכנס בו חנוכה בצורה גסה. טעות של אלקבץ, הכדור אצל פיזנטי. עכשיו הזדמנות לפיזנטי, וזה בפנים! 2-1 למכבי נתניה. איזו טעות של אלקבץ, ועכשיו מי בא בטענות לפיזנטי? פעמיים הוא יחזב, זה היה לפני כמה דקות, אבל מי יזכור את זה אחרי המבצע הסולני הזה, ברגל החלשה שלו, רגל ימין, לפינה. נדמה לי ששולי גילארדי, מעט ערנות, חייב לעצור את הכדור הזה. אתה יכול להחמיץ ב-2-3 דקות איזה 2-3 מצבים, וממש בדקת הסיום, וכל זה קורה בדקות הסיום, להפקיע שער, שער ניצחון, שער כל כך חשוב למכבי נתניה, לחלק גדול מהצעירים שלנו, לביטחון ולאמונה שלהם שמסוגלים לנצח, ועוד הפעם, וזה ניצחון בחוץ, ניצחון חשוב, ואני שמח.